כאילו, כל הזמן מדברים, הבית ספר רשום ברנקו וייס, מי שישמע אני באיזה תא סגור במעצר. ברנקו וייס רמלה הוא בית הספר שאליו נשלחים התלמידים ששום תיכון אחר לא הסכים לקבל. התחנה הבאה היא רק הרחוב. 6 מנהלים התחלפו ב5 שנים, האחרונה נשארה בתפקיד יום אחד בלבד. וחילי, לפני 3 שנים עוד עסק בהכנת נוער לצהל, כשנקרא לבוא לכאן להיות המנהל. ניסיון לא היה לו, רק תכונה אחת, תכונה לא נרכשת. חילי הוא כזה שתלך אחריו בעיניים עצומות. חילי פשוט הוא כמו תופעת טבע, זה פעם אתה מוצא בן אדם כמוהו שהוא מסוגל לשנות בן אדם ב-180 מעלות. מדבר אליך כאילו כאדם שיש לו פוטנציאל בחיים. חילי לא ויתר עליי, פשוט. אמר לי שאני יכול, הראה לי שאני יכול. בסוף האמנתי. יש לו דרכים משלו, כמו קוסם. מספיק להסתכל עליו ואתה רוצה להישאר פה, אתה פשוט לא רוצה ללכת הבית. אתה מרגיש שזה ממש בית בשבילך פה. תנ"ך קיבלתי 86. אנגלית 80, מתמטיקה 80. אפילו אני לא האמנתי שאחרי שבית ספר אחר ויתר עליי והגעתי לברנקו וייס בכיתה י"ב, שאני אסיים בגרות מלאה, ואחרי לא פחות משנה אני אהיה מורה, אני אעבוד בבית ספר וילמד את התלמידים האחרים. ישבנו כל הבוגרים ואמרנו שאנחנו חייבים לתת משהו לבן אדם הזה שאנחנו באמת אוהבים ומעריכים. הוא לא ביקש שנודה לו, אנחנו עצמנו רוצים להודות לו. וישבנו הבוגרים, כתבנו שיר. בואו נבחר לעשות, כי הגיע הזמן. בואו נעשה שינוי, בחילי נבחר כמובן. אחרי כל מה שעשית בשבילנו, עכשיו אנחנו רוצים לעשות בשבילך. תמיד אמרת לכולם להתמודד זו עוצמה, עכשיו הגיע תורך. חילי תמיד היה אומר לנו, קשה לך, תתמודד, אל תברח, תתמודד. עכשיו חילי הגיע לשלב בחיים, שהוא הולך לכנסת, זה לא פשוט. יהיו רגעים שלו קשה. אז לא צריך לברוח, תתמודד חילי, תתמודד. בשבילנו היית תמיד ברגעים הכי קשים, אז עכשיו אנחנו כאן איתך, למענך כולנו באים. חילי רוצים לצעוד איתך בדרך, ממך למדנו שאכפתיות זה ערך. עם החלום הביטחון ועם כל האמונה, אנחנו עומדים לצדך. חילי טרופר מנהיג עם רוח, רק דרך החינוך ננצח. עכשיו בוחרים חילי טרופר, חזון מעשה, דרך ויושר. הוא בן אדם שאני חושבת שהמדינה שלנו צריכה אותו, היא חייבת אותו.